יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא שם האחרון מבעל הדעת והן אל עמדת הבינה והחסד, שברך לאבותינו הקדושים ותורים וערכו בעל הברכה השנתית שהפצת המעיינות, תזכו לארכות ימים, שנים טובות ונעימות, לראות בניהם ובני בניהם בריאים ושמחים ושלמים, עובדי השם אמיתיים, קדושים וטהורים, ששימו שמחים ועושים רצונו כרצונו ועובדים אותו בלב שלם ונפש חפיצה, ברכה, שמחה וישועה, וכן ירצון ונאמר אמן. השיעור היומי תף תף יוד תת 819, אנחנו בחוברת ממתת בעמוד 106. לשונו הקדושה והתורה של אבא זכותי הגן עלינו. מעלת הלומד תורה בלילה, הזכרנו לאל שכמו שיש לאדם תשוקה להמשיך לחיות עוד ועוד, כך הוא צריך להשתוקק להתקרב להשם ולהמשיך אותו בקרבו. שימו לב, השגחה פרטית מופלאה, לא ראיתי את ההקדמה הזאת, אבל זה ממש המהות של היום הזה. היום הזה ראובן, זה קרבת השם. וככל שאדם זוכה יותר לקרבת השם, אז באותה מידה, ממש באותה מידה, נפתחים השערים, כי ככל שסרים החציצות ומחיצות בפירוד בין האדם לשכינה, גם מתחברים כל העולמות ביחד, והשתבח שמו ושב ורף עלו. וזאת על ידי, אחד המזכה לקרבת השם, אחד המזכה באמת לסלק המחיצות והחציצות שבינו לבין השכינה הקדושה, והקיצים משנתים בלילה דאורייתא וקודשא בריך הוא כל אחד, מכיוון שתורה וקודשא בריך הוא זה דבר אחד ממש, מה שאמרו שמה, קודשא בריך הוא ראית וישראל חד הוא, לא דומה, לא מחובר, חד, חד זה מקשה אחת, כמו שתגיד גוף של אדם, ראש, ידיים ורגליים, זה לא שלוש, זה גוף אחד, זה אדם אחד. אותו דבר, המציאות של קודשא בריך הוא השתבח שמו, והתורה הקדושה ועם ישראל זה מציאות אחת, זה יחידה אחת. מכיוון שהתורה וקדוש ברוך הוא דבר אחד ממש, הדרך להידבק בו יתברך זה על ידי עסק התורה. תראו בבח, באורחיים בסימן ממזיין, שכל המהות של התורה זה להביא את האדם לידי דבקות בהשם יתברך. לשונו שם, מחל השם, מחל השם המה, ובקיר בה ממש תחנה השכינה הקדושה. התכלית של לומדי התורה יזכו להיות היכל וכיסא ומדור להשראת שכינה. וכמו שכתב בזוהר הקדוש, דבאי ברנש, מערכים מותד לקודשא ברוך הוא למייקה, בכל לילה השתד לה בפולחנה עד ספרה. שצריך אדם מתוך האהבה שאוהב את הקדוש ברוך הוא לקום בכל לילה, השתדל בעבודת הבורא עד הבוקר. כלומר, המבחן האמיתי של האדם, אם באמת אוהב את השם, מתחיל מהלילה. אם תור באמצע הלילה, מסתכל בשעון, רואה מה רק השעה, רק שלוש לפנות בוקר. מה יקום עם השדים, או אחד יגיד מה, שלוש, מה קרה לך, חצות היה כמו לפי שלוש שעות, לפי שלוש וחצי שעות, מה לא חבל השעות האלו, נועם אלימלך אומר, אין לך מבחר, בשעותיו ושנותיו של האדם, בחיי האדם על האדמות, כמו השעות שמחצות לילה עד אור הבוקר, זה השעות שהכי מסוגלות לרומם את האדם, לקדש אותו, זה שעות שיכולו לטעום טעם עולם הבא בעולם הזה, טעם אור הגנוז בעולם הזה, זה שעות שלא עוסקים בבנקי ולא במסחר ולא בתעשייה ולא בכלום, רק לימוד ועסק התורה, כמו שכתב צברת הריבש רבי ישראל הבא שם טוב זכות להגן עלינו, לימוד הרבה עניינים וכל כמה דקות מחליף עוד נושא וקובץ על יד ירבה ומתפשט הערה גדולה מאוד בכל העולמות, וזה ממש גן עדן ממש, תראו בחלב הארץ חלק א' פרק ג' ענף ב', כל הענף רק בשבח לימוד ועסק התורה של הלילה. בענף א' שמה, ברגים על ענף א' זה רק מעלת התורה בכלל, בלילה בפרט, אבל בענף ב' זה ממש חצות. עוד הרבה הרבה להאריך בזה, זה, אין לך פרשה בכל ספר הזוהר שלא מלאה מהמעלה שכמעט חצות. ואין דבר שמתקן את נפש האדם יותר מדבר הזה. תראו כמה קשה העוון של חצי שלום שקראת. וכל אלה שאדם זוכה ללמוד מחצות עד הבוקר, מתקן קראת אחד. תראו לעצמכם מה זה. איזה דברים שאי אפשר לתאר אותם. זה כמה זה זכות שאדם זוכה. גם שם זוכים להשתפך באהבת השם, שם זוכים להפריד כל המחיצות שבין האדם לבורא יתברך, בין אישל שורשו, בין האדם לנשמתו, בין האדם לבורא יתברך שמולד. איזה זכות. משעה זו, עד התפילה,
ניתן לאדם לישון, הוא יכול לישון שעתיים שלוש, שלוש בבוקר, הוא פותח את העיניים, יכול לישון שעתיים שלוש, גם יתפוס נס, הוא יכול גם לקום, אבל יכול לקום, איזה מקווה, יאללה, ברכות השחר, תיקון רצות, כמה הקדמות, יאללה, תחיל לרוץ, כמה פסוקים של חומש רש"י, שם איזה חי פרקי משנה, עוד איזה פרק יפה, ככה, אחר כך איזה מדרש יפה, שם דף שתיים בבבלי, דף שתיים בירושלמי, שתיים שלוש סימנים שולחן ערוך, שתיים שלוש פרקי רמב"ם על הסדר, ככה, תחיל לרוץ, קצת חמש, שש דפי זוהר הקדוש, קצת כתבי ארי, קצת חסידות, מגיע לשחרית שהוא מלא וקדוש בתוכן, שלוש ארבע שעות של כל אלוקות, משם מגיע להכנה כזאת יפה, משם תפילה, קריאת שמע והעמידה דאורייתא, זה יפה, זה זכות. מביא לכל יום שלא נראה אחרת. תשימו לב שבזה הוא נלחם, אבל דבר יודע איפה להילחם. נותן אדם כל הידורים לעשות, כדי לקחת לו, לשמוט לו את הקרקע מתחתיו, זה שהוא מפספס לו את הזמנים האלו. זמנים שאסור לפספס. הימים, השעות שהכי מתאימות לשינה זה חצי ראשון של הלילה. גם על פי הרפואה, גם על פי ההלכה, גם על פי הקבלה. והשעות שהכי מתאימות ללימוד ועסק התורה והתעלות ולעבודה הפנימית של האדם בינו לבין הבורא, הם יחסות לילה לבוקר. מצד שני, צדם לפעול על העבודות עד הערב. העולם מחולק לארבעה זמנים. יש מה ויש בן. יש מחצות הלילה עד עמוד השחר, מן מעולה ומשובח יותר מן הכל, יש מעמוד השחר עד חצות היום, עכשיו, זה גם מעולה מאוד, זה מה דמה, וזה הקודם זה מה דבן, ויש מחצות היום השקיעה, זה בן דמה, ויש משקיעה לחצות הלילה, וזה בן דבן. זה החלק הכי פחות בהשגה שלו. תראו בשו"ת של הרב אוזנר, שבט הלוי, חלק שישי, סימן א', שם הוא כותב תוכחת מגולה לישיבות הקדשות שעומדים עד מאוחר, ומפסידים את החצות. תינר אדם בעל אישה ובנים, יש לו מחויבויות אחרות, אבל למה שישיבות, צעירי הצון, למה שהם לא יורגלים מחצות עד הבוקר? הוא טוען טענות קשות. בימי קדם ככה היה. בכל אופן התורה שמישהו רוצה לזכות לקטע תורה, שכתב הרמב״ם, רוצה לזכות לקטרה של תורה, זה אולי בדף אחת מן מילות הבאכילה ושתייה, וכל מיני צ'יזבטים ובבלטים. אלא בדברי תורה השתבח שם. פה ניכר את אהבת השם. לפעמים אדם יכול לילה שפע, אדם לא יכול, אבל יכול חצי שעה, אבל להתמיד בחצי שעה זה דבר גדול מאוד. מחר יכול לסיף עוד שעה, זה דבר גדול מאוד, אבל הוא מתמיד בה. הוא לקח לה ארבע בבוקר, מארבע בבוקר, כל יום על הרגליים. זה כוח גדול מאוד, מה שמספיקים שם זה. נמצאת האומר, אומר רבא, שמי שחושב רק על בריאות גופו, צריך שם שמונה שעות. אבל מי שיחס גם על בריאות נשמתו, הוא רוצה שגם היא תהיה בריאה, רוצה לזכות לכתר תורה, ולהיות תמיד חכם אמיתי. לקרבת השם, אסור לבזבז שום לילה בשינה ביותר. מה שצריך, צריך, אבל לא מעבר. זה כמו שהביא אדוננו הרמב״ם, חודות פרק ד' הם שואלים אותך בשמיים, למה לשנת שמונה שעות בלילה? אתה נראה להם שאתה מתפלא, איך אפשר לשנת שמונה שעות? יש כל כך הרבה תורה ללמוד, אבל מי שלא לומד תורה, כמו למשל שחקן כדורגש, בא יש אותך כמה מצא שעות לישון בלילה, שיהיה כותב ברמב"ם שנת שמונה שעות, שיהיה חזק במשחק. אבל כאמור הבא לפניך זה בן תורה אמיתי, מה לך כמה לישון? כאילו משהו... נטו הצורך של הגוף שלו, 4, 5, 6. אתה תזכיר לו משהו שלמה המלך, אל תאב שינה, פן תברש, פקח עיניך וסבע לחם. אם תחיה בעולם הזה, עם הרבה הרבה שינה, אתה תברש, עלול להגיע לדעניות. מה זה עניות? עניות הדעת. תראו ריבוי השינה. חלב ארץ, חלק א', פרק ב', כל הפרק מדבר על השינה. מה, למה יש שינה? למה צריך שינה? מה הטעויות של שינה בכמות הנכונה? מה הסכנה של שינה מעבר לכמות הנכונה? מה המשמעות של זה? שם יש הרבה הרבה דברים בזה. שם הדבר ששינה מעבר לכמות, מעבר לצורך, מולידה חולים רבים וגם סכנות. מאידך שגורעים מדי זה גם מסוכן. צריך לדעת את המצווה. מה אדם צריך לבריאות גופו ולנפשו? זה כל השאר מיותר.
אז פקח עיניך וסבע לכם. מה זה פקח עיניך? אתה מעט מסגרת עיניים בשינה, ואת תסגרת לסבוע מלחמה של תורה, מלחמה של תורה. איך אם אתה עייף, איך אתה רוצה לשולחן? כן, נגעת כמה דקות, יאללה. אל תגיד את עצמך לשינה או כתבך. כמותה בני תורה שישנים, כמה שעות בודדות מתמציב, וכמה ממצא אליי ללמוד תורה, אשרי משרי כמה. אולי בעולם הזה לא יכירו את מעלתם, אחרי 120 שנה בעולם הבא, אנשים יצטרכו לעמוד מרחק של מיליון קילומטר, כדי להצליח להסתכל על הפנים שלהם מרוב הפחד. כמו שהם ישראל פחדו לגשת למשה רבנו ולהביט בפניו מרוב האור העצום שהיה עליהם. כמו שכתוב, יהרה אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור בניו ויראו מגשת אליו. ישנם מברכים עיקריים שלומדים תורה הרבה שעות בלילות, והרבה שעות בימים, אנחנו לא מפורסמים. אז אולם זה רק בעולם הזה. אחרי 120 שנה בעולם הבא, כשהקדוש ברוך הוא יכריז את השם שלנו בשמיים, חיל ורעדה יפלו על כל המלאכים. גדודים של מלאכים התחננו לזכות לחזות בזיו בניהם. בבחינת מה שנאמר, מלך ביופיע תחזינה עיניך. השכר המדי של בית תורה הוא לא כאן בעולם הזה, אלא הוא למעלה בעולם הבא. כפי שאמרו חז"ל באבות פרק ב', ודע שמתן שכר של צדיקים לעתיד לבוא. כאן בעולם הזה ייתכן שבני תורה יסבול יקבל ביזיונות, גדול הדברים כשימות, אבל למעלה הוא ילו את הבושה, ילו את הכלימה, שיעבור כל האנשים השני עד אור דרך שבן תורה וזה לא בו. מי יודע באיזה שעוד דרך תשים אותם. לכן מי שחכם יזהר בכך מאוד. ויכבד בבני תורה בכל מאודו. האור הגנוז, א', הדרך להתדבק מהשם יתברך זה רק כדי לימוד התורה הקדושה. לכן אדם שקם בלילה מוקדם, ועודה למתגבר על תאוות השינה כדי להספיק ללמוד לפני התפילה, סימן שאוהב את השם יתברך ומעלתו גדולה מאוד, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. יפה מאוד, זכין ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.